בוקר טוב לעיריית באר שבע. זה גן הכלבים ברחוב שומרון בנאות לון. ככה נראה אחד המתקנים של הכלבים. הרוס, לא ברור מי עשה את זה. אולי בני אדם, אולי כלבים. בכל אופן, הצעה לייעול לעירייה, מדוע שלא תעשו ביקורת כל כמה זמן, כמו שאתם עושים ביקורות על גני המשחקים של הילדים, או על המזרקות. כך למשל תוכלו לראות שבגן הזה, הגדר של השער הראשון היא רעועה. תעשו ביקורת גם על גני הכלבים ותבדקו האם הגדרות תקינות, האם המתקנים תקינים, האם הספסלים ראויים לשבת עליהם ולא חסרים שלבים, האם יש מים בסביבה, האם יש מספיק שקיות כדי לאסוף את הגללים של הכלבים. זהו, תודה רבה לכם, בוקר טוב.